אנחנו עכשיו מסתכלים על שני הגרילים החדשים שבניתי בחצר. כמו שאתם רואים, לגריל יש שם. הנה נתקרב אליו. יפה, גריל אמיל. אבא שלי עזר לי פה עם כל החלקים. מגיע לו שנקרא על ה... תן לו איזה שם לגריל שמוכיר על כל העזרה. טוב, אז בניתי שני גרילים, כמו שאתם רואים, גרילים ארגנטינאים. אחד חלבי, אחד בשרי, אחד קשר, אחד לא קשר. כל אחד שיעשה מה ש... שיסביר לבד למה שני גרילים. פשוט היה לי את החומרים, בניתי שניים. הגרילים האלה בעצם בניתי אותם מחלקים שהבאתי מכל העולם. את הבריקס קיבלתי משכן, את המתקן בפנים, שתכף אני אראה לכם אותו מקרוב, הבאתי מבואנוס איירס. זה מתקן שעולה ויורד מעל האש. הגריל במקור היה בשנה הראשונה עם פחמים, ואחרי שהתלכלכתי כמה פעמים החלטתי שאני ממיר אותו לגז. אז את הברנרים הבאתי מהודו, ואת הרוטיסרי בפנים, את החלק שמסובב, הבאתי את הבשר, הבאתי מקפריסין, עדיין לא התקנתי אותו. פה אתם יכולים לראות את יחידת הפיקוד בצד. זה בעצם הברזים של הגז. כל ברנר יש לו ברז משלו, וגם כל ברנר יש לו בלון גז משלו, בגלל הכמויות העצומות של הגז שזה צריך. טוב, בואו נתקרב ונראה מה יש בפנים. זה עבדתי הכי קשה כמעט. כמו שאמרתי, אמרתי את הגריל לגחלים, לגז. ואתם רואים, אלה ברנרים שבניתי, שהזמנתי בהודו. זה ברנרים שהם בנויים לעבוד בלחץ. אני מקווה שאתם רואים איך זה בנוי, אבל הברנר זה ברנר מסוג V, שיש לו שני ראשים שמוציאים אש, כמו הראש שאתם רואים, ומעליו ריתחתי את החתיכות האלה ששומרות שהשומן לא יטפטף. בעצם הגריל הזה זה הדבר הכי קרוב למשהו שעצלנים כמוני מוכנים לקבל, אבל יש לו את כל האפקט של גריל ארגנטינאי אמיתי.